ליל הסדר זה הלילה הכי גדול בשנה. עליו נאמר לילה כיום יאיר. רבנו ארי כותב על זה סודות מאוד גדולים על האור הרוחני העצום שמתגלה בליל הסדר. על ידי שאנחנו מקיימים את המצוות של ליל הסדר בשמחה, בחיות, באהבה, נמשך אור גדול מאוד על הנשמה שלנו. יש בזה בוודאי הרבה מאוד בחינות באור הזה. רק כפשוטו, מה אנחנו מקבלים מהאור הזה? אומר רבנו ארי הקדוש שיש שתי מדרגות כלליות של הערה רוחנית שנמשכים אלינו בלילה הזה, בליל הסדר, והם יראה ואהבה. פירוש הדבר שעל ידי שאנחנו מקיימים את ליל הסדר בשמחה, באהבה, ביחד, חברים, משפחה, מספרים אחד לשני את הסיפורים שכתוב בהגדה, על ידי זה נמשך לנשמתנו הערה של יראה ואהבה. יראת השם ואהבת השם. כשנמשך עלינו האור הגדול הזה, אמנם לאחר מכן הוא מסתלק, אבל הוא לא מסתלק לגמרי. הוא חופף עלינו ושומר עלינו, ועל ידי המצוות של ליל הסדר, אנחנו יכולים לקבל יראה ואהבה לכל השנה. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.